כשלוקחים מעצבת פנים, יש כמה דברים קריטיים שצריכים לקחת בחשבון. ושתיים עיקריות הם אמונות וחיבור. לא סתם יש כל כך הרבה מעצבי פנים וצורות עיצוב. יכול לבוא אלייך מעצב פנים עם ערכים של אהבת ארץ ישראל, יותר שורשיות ורוחניות. מצד שני, אחד עם קצת יותר הומור. כל אחד יבחר במה ובמי שהוא יותר מאמין. ואם התחברת אליו, אני מאמינה שהוא ידע להתאים את עצמו לעיצוב שאת רוצה. אבל מצד שני, גם המעצב צריך להתחבר אלייך. ולכן, יצרתי את פגישת אינספירציון. פגישה שעושה סדר, שלפני שמתחילים עבודה של חודשים קדימה, בודקים אם אני מתאימה לך ואת לי, או אם בכלל אני יכולה לעזור לך, כי זה תהליך הדדי. ואם משהו לא מסתדר, זה בסדר, זו הסיבה שעושים אותה. ויכול להיות שדווקא מהפגישה הזאת תצאי מספיק כלים כדי לבצע את השינוי בעצמך, כמו שקרה לי עם רבים אחרים. אז אם את מתלבטת על עיצוב הבית, אני מזמינה אותך לפגישה 1-על-1, בה נעבור על הכל, נבין את שורש הבעיה, וביחד נעיז לקחת את ההשראה לידי ביצוע.